הסיפור מתחיל משני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי. וכשיש לי מסיבה רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. גם גדולות וגם קטנות מניחים הם בפינה ויוצאים אל הגינה. מנשקים את אחותי ובאים לצבות אותי, ובאים לצבות אותי. מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. מה עוד אפשר כבר לבקש? כל בוקר שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שנחת על גופי, שלא יהיה לי קר, אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי, מודה אני על לחם שנחת לשולחני, שלא אהיה רעב, שלא אדע כאב. על אין ספור חיוכיי מודה אני, על כל כישרונותיי ועל כל שיריי, את כולם אקדיש לך. דע לך, דע לך, שמודה אני לך. אצעק לך אדיר שמחה, אליך אקרא יה לך חיי, לך ליבי. דושיקם שלי, מזל טוב, טוב, טוב. את בת 100. אני לא מאמינה, גם את בטח לא. אבל 100 שנים, וואו, וואו, כמה שהספקת. עד לנינות המתוקות של היום, וכולנו מסביבך שאוהבים אותך, ומחבקים אותך, ומנשקים אותך, ומברכים אותך. שתהני מהמפגש הזה, ושיהיה לך ממש ממש שמח בלב עם כולנו. אמירה. תושיקו יקרה שלנו, נהוג שבגיל הטיפש עשרה נערים מתאהבים בנערות, ונערות מתאהבות בנערים. אבל יוצא דופן הוא שאנחנו כאנשים מבוגרים מאוהבים ומתאהבים בך כל יום מחדש. וביום הולדת 100 אני רוצה לברך אותך שאנחנו נמשיך לאהוב, נמשיך להתאהב, ובעיקר נמשיך לשמוע את הסיפורים המעניינים שלך, נאכל את הקציצות הטובות שלך, ושיהיה לך כוח לחיות ולהיות איתנו עד 120 לפחות. דושי שלום, הרבה מזל טוב ממשפחת המשלב הצעירה של קיבוץ עברון,
עדן, שחר, עינב, מימי ואנוכי אבנר, מאחלים לך עוד שנים של חיים טובים ביחד איתנו, כמו שעמוס אמר, שיהיו לנו הרבה סיפורים יפים ומענים. שוב מזל טוב ובריאות טובה, להתראות במסיבה. היי טושיקה, מזל טוב גם ליוסי ולכל המשפחה, הגעת לגיל 100, אוי אישתנם, כמו שאימא הייתה אומרת. עוד פעם, מזל טוב, בריאות ושמחה ואושר וכושר. לדודה טושי היקרה, מזל טוב ליום הולדת 100, שתחי עד 120 שנה, אוהבת אותך ליה. לדודה טושי שלי, עם האישה הקטנה עם האנרגיות הענקיות, מזל טוב. הלוואי שנמשיך עוד לחגוג הרבה שנים ביחד, בבריאות טובה ובשמחה גדולה. מזל טוב. היי טושיקם, אוהבים אותך מאוד. מזל טוב. זה טוב, זה טוב. עכשיו, טושי, מזל טוב. עד 120, שתהיה בריאה, וזהו. טושי, מזל טוב ליום הולדתך 100, הרבה בריאות ואושר, מאחלים באהבה שבט אסטרולים של ציפורה ושמואל מהרצליה. לטושי, הסבתא הכי צעירה ברוכה, אנו מאחלים שתמשיכי לחייך וליהנות מהדברים הקטנים של החיים, מהשבתות שהילדים, הנכדים והנינים באים אלייך לבלות איתך וליהנות מהמטעמים שלך. מהחגים שכולנו נפגשים סביב השולחן ונהנים לספר סיפורים. הרבה בריאות, אוהבים ומחבקים המון המון, נעמי וצביקה. מזל טוב טושי ליום הולדת מיוחד, אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, הרבה שמחות ואהבה ובריאות בעיקר. הרבה מזל טוב, ובהזדמנות זו אני רוצה להזמין אותך ליום הולדתי 100. תבואי. מזל טוב! מזל טוב! טושי אהובה, חוגגים לך 100 וזו הזדמנות נפלאה לומר לך תודה. התמורה לחיים מלמדת את הסוד איך להישאר צעירים. זה החיוך שלך, זו דרך המחשבה. זו אופטימיות הענקית וכל האור והאהבה. תודה על מי שהיית אישה יקרה, את בשבילנו השראה. מי יותר קרב? מזל טוב טושי! מזל טוב סבתא טושי, אוהבים אותך. טושי, אני אוהב אותך מאוד, בלי לפגוש אותך אני יודע שאת בן אדם מאוד מאוד מיוחד, וזה שאת בת 100 זה מפוצץ לי את המוח, אני לא חושב שאני אגיע לדבר הזה, ואני כל כך מקנא בך, את עברת 100, את ראית הכל, את כמו הצבים האלה, בגלפגוס, גלפגוס, באיים האלה, שיש להם מלא חיים! אוהב אותך מאוד, מזל טוב. היי טושי, מזל טוב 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 ליום הולדת, שתזכי לשמירה, הגנה, בריאות, הצלחה ולמסיבה נהדרת ולהמון מתנות שוות, כי זה כיף לקבל מתנות יפות ושוות, בריאות ואושר מכל הלב, באמת. טושי, מתוקה מהחיים, מזל טוב מדדי, אוהב אותך. טושי, טושי. טושי! נשא! מזל טוב נשמה! נשמה עמיתי משיבת עמיתה! אבא אומר שאת חוגגת 100, ואתה מה אמרת לי לפני זה מקודם אבא? שבדה! למדת שכבה מתחת לאבא, והוא אומר שהיית היפהפייה של הבית הספר. מזל טוב נשמה! עד 201! אין זה משה!
תושי יקרה, מזל טוב ליום הולדתך. לא הייתי נותנת לך יום אחד מעל 99, שתמיד תהיה שמחה ומאושרת ומוקפת בדברים משמחים. אמן ואמן. ישועות רכות. תנו זכרים. בוטנים טריים. ג'ינסים כלופים. אמן. אמן. יאללה, מזל טוב, נשמה. תושי! יא משוגעת, יא גועה נפש, יא שכלה, כמה אוהבים אותך, כמה הגעת, כמה הספקת, כמה רצית, כמה חווית, כמה ידעת, כמה לא ידעת. אוהבים אותך תושי, מאחל לך עד 1250. הראשונה שתעשה 1250, ואני סומך עלייך, את מובילה, מובילה דעת קהל. תושי, אוהבים אותך, כל הכבוד, מתים עלייך, שמעתי שאת מדהימה ומקסימה ומלא דברים, אבל אני לא מכיר אותך. אז אני לא מאמין לכל הדברים שאומרים עלייך. אוקיי? אז קצת צניעות, תושי. קצת צניעות. מת עלייך, יא משוגעת, חולה עלייך בלב, אהבה בדם. תושי, מזל טוב. מזל טוב, 100 עגול על שלוש ספרות על העוגה. יאללה, בהצלחה. תושי, שלום. שלום. אנחנו... תושי. תושי. שלום, שיהיה לך מזל טוב. הרבה מזל טוב. כבר ילדה גדולה. בת מאה. שתהיי בריאה, ותהני מהחיים, ותעשי מפס על כולם, ותעשי רק מה שבא לך. מדובי, רבקה, מיסמיני, מפלג ומאיה. בעל הדעה הוא בעל המאה. בעל הבית הוא בעל הדירה.